גבירותיי ורבותיי, שלום רב, קהל נכבד. אנשים, אנשות, אתונים, אתונות, רבנים, רבנות, רמים, רמות, מדריכים, מדריקות, ציפורים, ציפורות, שבצים, שרציון, הרב דוב, שישית, שיסטיות, חברים של השמיניסטים, החברות של השמיניסטים, החמשושים, חמשים. שלום רב. אז אנחנו כאן התכנסנו בשביל הפתיחה הכי טובה בכל 101 שהיו אי פעם. שההצגה הזאת נכתבה על ידי... על ידי מי נכתב? שבתי. יש הצגה אחרת? לא, אין הצגה אחרת. אין הצגה אחרת חוץ משל שבתי? לא. אנחנו לא נעשה הצגה. אז אולי בוא נעשה שאתה ריש לקיש ואני אהיה רבי חייא, או כאילו אולי... טוב, לא משנה, לא, זה לא עובד, אז כאילו, מה נעשה? טוב, מה נעשה? וואי. הצגה. בוא נראה סרט. בישיבה. טוב. לא. אז שנייה. וואי, אנחנו כאן כבר הרבה זמן, מה השעה? מה שעה? 11:10. אז שנייה. כיבוי אורות. וואי, ידפקו אותה. מה?